נו סבבה, אז ישוע הוא המשיח. אז מה עכשיו? עם חזרתו השנייה של המשיח, אלוהים עוד עתיד להשכין את מלכותו עלי אדמות, לפי נבואתו המפורסמת של ישעיהו. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. נכון, יש לנו תקווה להישען עליה. תקווה במלכות השמיים הנצחית, אשר מגמדת את כל הצרות והקשיים, אותם אנחנו חווים פה בעולם הזה. אבל מה לגבי הכאן והעכשיו? אנחנו אמורים לשבת ולהמתין בחיבוק ידיים? לא. מלכות האלוהים היא הרבה מעבר לזה שיום אחד בעתיד נחיה בגן של ורדים ושושנים. מלכות אלוהים מתחילה כאן ועכשיו, והיא כרוכה במלאכה רבה. עם הימים והשנים, ככל שתתקרבו לישוע, זאת אומרת שתלמדו להכיר את אופיו ומשנתו, כך תראו שתפיסת העולם שלכם והדרך בה אתם מתייחסים אל אחרים, הולכת ומשתנה בהתאם. רוח הקודש תעזור לכם לגדול עם תובנות רוחניות עמוקות חדשות, והאופי שלכם יתחיל להתעצב בהתאם לכך. ואם תיקחו ברצינות את תהליך ההתקדשות שלכם, אתם תראו כיצד לאט לאט שמחה תחליף מרירות, שלווה תחליף כעס, חסד וחמלה יחליפו שפיטה ונקמה, ענווה תחליף גאווה, ואהבה תחליף שנאה. השינוי האמיתי מתרחש בלב ובא לידי ביטוי בחוץ. לא בכמה ארוך הזקן שלכם, בכמה ארוכים השרבולים, או במה אתם כן או לא אוכלים. אלא בדרך בה אתם רואים את העולם, ולפיכך חושבים, מגיבים ומתנהגים. אלוהים לא מעוניין בדת. זאת אומרת מערכת של תקסים ומנהגים חיצוניים שלכאורה מרשימים את אלוהים. הדת מציירת את אלוהים כמו איזה שופט מרוחק, מנותק וקר. בעוד לכל אורך המקרא, אלוהים כן מתקשר ומגלה את עצמו לעם ישראל, כאשר שיא ההתגלות שלו הייתה במשיח ישוע. ממש כפי שעשה כאשר התהלך עם אדם וחווה בגן העדן בדמות אנוש, התהלך בקרבם ודיבר את שפתם. כך גם עשה בדמותו של המשיח. אלוהים לא היה מעוניין להישאר מרוחק, מנוכר ומנותק, אלא לבש דמות בשר, חי לצידנו והיווה עבורנו דמות לחיקוי, מישהו שנוכל לשאוף להידמות לו. הוא תמיד חפץ בכך שמלכותו תבוא לידי ביטוי כבר כאן, בחיים האלה ובעולם הזה. ישוע נתן לנו טעימה מהמשמעות של לקיחת חלק במלכותו של אלוהים כאן עלי אדמות. המשיח האלוהי לימד אותנו מהי אהבה והקרבה אמיתית, כאשר העניק את עצמו כפרה בעבור כולם, החלשים, המסכנים, התחויים ואפילו האויבים. השאלה היא, מה אנחנו יכולים עכשיו לתת לאלוהים? כיצד אנחנו יכולים לשרת אותו בתמורה? אולי הוא רוצה שנשיג לו את כל הכסף והרכוש שרק אפשר. אבל לאלוהים כבר יש את הכל. לאדוני הארץ ומלואה. אולי הוא רוצה שנהיה מושלמים על מנת שנשמר את ההבטחה שלו לסלוח לנו ולהושיע אותנו. אם הוא היה רוצה שלמות, הוא היה בורא אותנו מושלמים. או לא היה נותן לנו רצון חופשי בכלל. אם ככה, מה אלוהים כן מצפה מאיתנו להעניק לו? אמונה ואהבה. זה מה שהוא באמת רוצה מאיתנו. כדי לרדת לעצם העניין, אלוהים רוצה שכפי שהמשיח הקריב את חייו בעדנו, כך גם אנחנו נקריב את חיינו עבור מלכותו. זאת אומרת, עבור אחרים. בספר מתי מסופר על איש שבא לישוע ושאל שאלה חשובה. רבי, איזוהי המצווה הגדולה שבתורה? השיב לו ישוע, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. זאת המצווה הגדולה והראשונה. השנייה דומה לה, ואהבת לרעך כמוך. בשתי מצוות אלה תלויה כל התורה והנביאים. ישוע נשאל מהי המצווה הגדולה בתורה, אבל ענה בחזרה עם שתי מצוות. על פני השטח נראה כאילו חשבון לא היה הצד החזק של ישוע. אבל מה שישוע בעצם אומר פה זה שבלאהוב בני אדם אחרים, אתה בעצם אוהב את אלוהים. זאת אמת ממש חשובה, כי כאשר אנחנו אוהבים אחרים, זאת אומרת משרתים אחרים, אנחנו משרתים את מלכות האלוהים. אם כך, מלכות אלוהים היא לאהוב את הזולת, לשרת ולהקריב מעצמנו למען אחרים. במילים אחרות, בלתי אפשרי לשנוא בני אדם אחרים,
ובו זמנית לקיים את מלכות האלוהים. זאת גם המסקנה אליה הגיעו תלמידיו של ישוע. אהוביי, נאהב נא איש את רעהו, כי אהבה מאלוהים היא. וכל מי שאוהב נולד מאלוהים ויודע את אלוהים. מי שאינו אוהב אינו יודע את אלוהים, שכן האלוהים הוא אהבה. איש אם יאמר, אוהב אני את אלוהים, והוא שונא את אחיו, שקרנו. כי מי שאיננו אוהב את אחיו אשר הוא רואה אותו, לא יוכל לאהוב את האלוהים אשר הוא איננו רואה אותו. אלוהים הוא אהבה, ולכן אלוהים אוהב אותנו. על כן מחובתנו לאהוב אחרים, את כולם, כל הזמן. לא אהבה מזופתת של מילים זולות, אלא במעשים. להקריב מעצמנו עבור אחרים, ולצלוב את התשוקות שלנו למען אחרים. אפילו עבור מי שמסרב לאהוב אותנו בחזרה. בתקופתו של שמואל הנביא, עם ישראל לא רצה שאלוהים ימלוך עליו, אלא שכמו העמים מסביב, ביקש לו מלך מתוך העם. אלוהים הכיר את לב העם ואמר לי שמואל, העם לא דוחה אותך, הם בעצם דוחים אותי. אלוהים נתן לעם את מבוקשו, ואפשר לעם ישראל להיות נתינים למלכים אנושיים, חלקם טובים יותר וחלקם עובדי אלילים רשעים. המלך הידוע ביותר היה כמובן דוד המלך. לא נתן אלוהים הבטחה על מלך המשיח שיבוא מהשושלת שלו וימלוך לעולם מלכות נצחית. מלך גדול שישכין את השלום העולמי ויביא סדר לעולם השבור. כל זאת כאמור בביאתו השנייה של ישוע. אבל בינתיים המשיח מולך בלבבות של אלו שהולכים אחריו. המשיח הוא המלך שלנו מבחינה רוחנית, ויום אחד ימלוך גם במובן הגשמי. הבעיה היא שלעיתים קרובות מדי אנחנו מתמקדים בממלכה הגשמית העתידה לבוא, ומזניחים את המלכות הרוחנית ואת הכאן ועכשיו. יום אחד, כשישוע יישב על כיסא דוד, תתאחד הממלכה הרוחנית עם הממלכה הגשמית. אבל בינתיים, בזמן שאנחנו מצפים ומקווים להתגשמותם של הדברים, אנחנו יכולים וצריכים לבטא את ההיבטים הרוחניים של המלכות, אותה הציג ישוע בביאתו הראשונה. אסור לנו לשבת ולחכות בחיבוק ידיים. גם בקרב רבים שחיו בתקופתו של ישוע, היו שהדגישו יתר על המידה את הממלכה הגשמית. רבים ציפו שישוע יעלה למלכות כשליט צבאי, יחסל את הורדוס ויקרא לרומאים את הצורה, בעודו מקים מחדש את ממלכת ישראל. אבל הממלכה, אותה ישוע הקים, הייתה שונה למדי, הפוכה אפילו, מכל הציפיות האנושיות. האויב מספר אחת של אלוהים הוא ממש לא הרומאים, וגם לא שום סוג אחר של מלכות גשמית בעולם הזה. ההתנגדות האמיתית לאלוהים מגיעה בכלל מהלב שלנו. כשהלב שלנו מחליט למרוד באלוהים, זאת אומרת, להיות אנוכי, לדרוך על אחרים ולפגוע בזולת. או במילים אחרות, לחטוא. בעוד במלכות העולם הזה מתקדמים ומשגשגים באמצעות כוח החרב, עושר וכוח פוליטי, צבאי ודתי, את מלכותו של אלוהים לעומת זאת משכינים באמונה, על ידי כך שאנחנו מעניקים, אוהבים ומקריבים למען בני אדם אחרים. בבשורה על פי מתי, פרק ה', נמצאת הדרשה הידועה ביותר של ישוע, שנקראת הדרשה על ההר. באותה דרשה, ישוע מציג את עקרונות מלכות האלוהים בפני תלמידיו. אלו הם לא עקרונות חומריים כגון כמה גדולה על המלכות להיות, באיזה גובה יש לבנות את החומות שיגנו עליה, או לכמה מרכבות סוסים זקוקים החיילים. אלא, מדובר בעקרונות רוחניים, שבאים לידי ביטוי במערכות היחסים שבין אדם לאדם. קירותו את המון העם עלה במעלה ההר וישב, ותלמידיו ניגשו אליו. פתח פיו ולימד אותם באומרו, אשרי עניי הרוח, כי להם מלכות השמיים. אשרי האבלים, כי הם ינוחמו. אשרי הענבים, כי הם ירשו את הארץ. אשרי הרעבים והצמאים לצדק, כי הם יסבאו. אשרי הרחמנים, כי הם ירוחמו. אשרי ברי לבב, כי הם יראו את אלוהים. אשרי רודפי שלום, כי בני אלוהים יקראו. אשרי הנרדפים בגלל הצדק, כי להם מלכות השמיים. אשריכם אם יחרפו וירדפו אתכם, ויעלילו עליכם בגללי. שמחו וגילו, כי שכרכם רב בשמיים. הרי כך רדפו את הנביאים שהיו לפניכם. כעת נעבור פסוק פסוק ונבאר.
אשרי עניי הרוח, כי להם מלכות השמיים. במלכות הארצית, מי שמשיג לעצמו הכי הרבה כוח, שליטה, מעמד ונכסים, מסגשג. מלכות העולם הזה מבוססת על קידום האג'נדה האישית שלנו. זאת אומרת, כמה שיותר כוח, השפעה, כסף וכבוד לעצמנו. גם אם זה אומר לרמוס את העומדים בדרך, או לנקום במי שמפריע. במלכות השמיים, לעומת זאת, הדברים האלה ממש לא חשובים. להיות עני רוח זה להיות ענב וצנוע. לא נקמן וגם לא גאוותן שמחפש הצלחה על חשבונם של אחרים. אלא איש שלום סלחן, הדוגל בחסד וחמלה. עני רוח הוא מישהו ששם את צרכיו של האחר מעל צרכיו שלו. מישהו שתמיד שואף להעניק עזרה, במיוחד לחלשים ולנזקקים. להעניק אהבה אפילו לאויבים. להעניק סליחה גם לחוטאים לו בכוונה, ונותן גם אם זה דורש ממנו הקרבה. אולי בעיני העולם, אנשים כאלה נתפסים בתור פריירים, אבל בעיניו של אלוהים, אשרי הם. אשרי האבלים, כי הם ינוחמו. על פי ישעיהו סמך א', אחד מתפקידי המשיח הוא לנחם כל אבלים. ולכן, במסורת היהודית הקדומה, אחד משמותיו של המשיח הוא המנחם. המשיח מנחם את האבלים בכך שהוא נותן להם תקווה. האבלים הם אנשים שהגורל לא יאיר להם פנים, שחווים חוסר צדק, שחולקו להם קלפים גרועים. אבל במשיח יש להם נחמה בהבטחת הגאולה והישועה של נפשם. אשרי הענבים כי הם ירשו את הארץ. רבים מקשרים ענבה לחולשה, אך ענבה היא כוח תחת שליטה. ענבה היא בעצם העברת השליטה לאלוהים על המעשים והתגובות שלנו. זה בדיוק מה שעשה ישוע המשיח, אף על פי שניתנה לי כל סמכות בשמיים ובארץ. ישוע לא השתמש בסמכות ובכוח שלו כדי להחריב ולהשמיד, אלא בחר להקריב את הכל כדי לבנות ולהעניק עבורנו. לכן גם עלינו לשאוף לדמות לו. יהא בכם הלך רוח זה אשר היה במשיח ישוע. הוא אשר היה קיים בדמות אלוהים, לא חשב לשלל היות שווה לאלוהים, אלא הריק את עצמו, נטל דמות עבד ונהיה כבני אדם. וכאשר היה בצורתו כאדם, השפיל עצמו וציית עד מוות, עד מוות בצלב. ענווה מביעה התערקות, אמפתיה וחמלה. כשאנחנו מתמודדים עם חטא של אחרים, אנחנו יכולים לבחור בגישה לוחמנית של צדקנות וקנאות דתית. הרי חטאו לנו ואנחנו צודקים. או שאנחנו יכולים לבחור בגישה עדינה ואוהבת של פיוס וחמלה. אשרי הרעבים והצמאים לצדק, כי הם יסבאו. להרבה מאוד אנשים בעולם יש הרבה מאוד מה לאכול, אבל ממש לא בצדק. אלא על חשבון החלשים בחברה. אנחנו לא אמורים לסבוע על חשבונם של אחרים. זה חוסר צדק. וצדק הוא עיקרון שמופיע כבר בתורה. צדק צדק תרדוף. בדרך כלל, הרעבים והצמאים הם גם אלו שהכי צמאים לצדק והכי זקוקים להגנה. וכפי שישוע דאג להכיל אלפים מהם, כך גם עלינו לדאוג. אשרי הרחמנים כי הם ירוחמו. להיות מלא בחמלה ורחמים זה להראות אמפתיה, אהבה ואכפתיות אשר כפועל יוצא מכך אנחנו מושיטים יד ועוזרים לאנשים, אפילו אם זה לא מגיע להם. כפי שאלוהים ריחם עלינו, כך מצופה מאיתנו להפגין חמלה ורחמים כלפי אחרים. אם נראה חמלה ורחמים לאחרים, קרוב לוודאי שהם יזכרו לנו זאת מאוחר יותר, כאשר יגיע תורנו להזדקק מהם לחמלה ולרחמים. חמלה וסליחה חייבים להיות זמינים בחופשיות וללא תנאי לחוטאים. אם החוטא חייב לעשות משהו כדי להרוויח זאת, אז זאת לא חמלה. אשרי ברי לבב, כי הם יראו את אלוהים. בר לבב זה מישהו שהלב שלו טהור, הגון וישר. זאת גם הייתה אחת הבקשות של דוד המלך אל אלוהים. לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור זה לא משהו שאנחנו נולדים איתו. כדבריו של ירמיהו הנביא, עקוב הלב מכל, ואנושו מי ידענו. הלב שלנו באופן טבעי הוא ממש לא טהור. זאת אומרת שעלינו להיות מודעים ובאופן פעיל, בעזרת רוח הקודש, להביא לחידוש הדעת. אל תדמו לעולם הזה,
כי הם השתנו על ידי התחדשות הדעת, כדי שתבחינו מהו רצון אלוהים, מהו הטוב והרצוי והמושלם בעיניו. בכל רגע, בכל יום ובכל שעה, עלינו לקבל בחירות והחלטות. יש פה קריאה ברורה למודעות עצמית אודות חטאינו, להגיע לידי חרטה ולשנות את דרכנו. חרטה על חטאים מביאה איתה סליחה והקלה. אתם לא צריכים איזה כומר בתוך קופסת עץ. אתם יכולים להתוודות על חטאים ישירות מול אלוהים וגם עם חברים. ישוע טוען שברי הלבב הם אלו שיראו את אלוהים. מה זה אומר לראות את אלוהים? כמו שליח שמגיע לארמון ודורש גישה למלך. עליי לראות את המלך בדחיפות. אתה רוצה גישה למלך? כתלמידים של המשיח, האמונה שלנו מושיעה אותנו. אבל אנחנו מקבלים גישה אל אלוהים, או במילים אחרות, אלוהים עונה על תפילותינו, כאשר אנחנו בוחרים בלב טהור, הגון וישר. אחרת, זה פוגם לנו בהתחברות איתו. אנחנו יודעים שאלוהים אינו שומע לחוטאים, אבל לאדם ירא אלוהים ועושה רצונו, הוא שומע. אשרי רודפי שלום, כי בני אלוהים יקראו. לא, ישוע לא מדבר פה על פציפיזם. ובעוד אין ספק שישוע היה בעצמו יהודי שחי ופעל פה בארץ ישראל, הוא מעולם לא התעסק בפוליטיקה של גבולות, חול ואדמה, אלא בדברים עמוקים הרבה יותר, בלבבות של בני אדם. לרדוף שלום אומר לפייס את האויב שלך אליך. שוב, ממש לא מדובר פה על עיקרון פוליטי, אלא על מערכות יחסים שבין אדם לחברו. שלום מגיע מהמילה שלם. כשאנשים רבים, הם בעצמם קוראים את מערכות היחסים שלהם. לעומת לרדוף אחרי מישהו לשם נקמה, לרדוף שלום זה לשאוף להשלים, לחיות בשלום. אל תשלמו לאיש רעה תחת רעה. בקשו את הטוב בעיני כל בני אדם. עד כמה שהדבר בידכם, חיו בשלום עם כל אדם. יקיריי, אל תתנקמו, אלא הניחו לזעם, כי כתוב, לי נקם ושילם, אמר אדוני. אשרי הנרדפים בגלל הצדק, כי להם מלכות השמיים. אשריכם אם יחרפו וירדפו אתכם ויעלילו עליכם בגללי. שמחו וגילו, כי שכרכם רב בשמיים. הרי כך רדפו את הנביאים שהיו לפניכם. כל תלמידיו של ישוע, ורבים מההולכים אחריו לאורך ההיסטוריה, התמודדו עם רדיפות קשות, אובדן משפחותיהם, מכות, רעב, נשרפו בעודם בחיים ונצלבו. אפילו כיום, עצם זה שאנחנו מדברים איתכם בסרטונים על ישוע, הביא לכך שקיבלנו לא מעט תיאומים על החיים שלנו, וגם כל מיני הפתעות נוספות. מגורמים שרואים בישוע ובמסר שלו איום על מעמדם. אחת ההוכחות הגדולות ביותר לאמיתות הבשורה, היא העובדה כי המשיחיים הראשונים לא רק שהיו מוכנים למות למען המשיח, אלא שכל אחד מהם התמודד עם זה בגבורה, עם שמחה. שמחה שיכולה להצביע רק על דבר אחד, שעדותם אודות ישוע היא אמת. אנשים לא מקריבים את חייהם עבור משהו שהם יודעים שהוא שקר. תלמידיו של ישוע בשמחה ויתרו על חייהם בעבור המלכות של המושיע שלהם. חשוב רק להבהיר, כתלמידיו של ישוע אנחנו לא מחפשים רדיפות או דרכים להירצח. משיחיים מסכנים את חייהם בכדי להעניק, לשרת ולהביא חיים לאחרים. מלכויות העולם הזה נלחמות במלחמות ביבשה, בים ובאוויר בעזרת חיילים, נשקים ומטוסים. הקרבות במלכות האלוהים הם לא פיזיים, אלא רוחניים. לא עם בשר ודם מלחמה לנו, אלא עם רשויות וסררות, עם מושלי חשכת העולם הזה, עם כוחות רוחניים רעים בשמיים. במלכות אלוהים, אלוהים הנהיג באמצעות דוגמה אישית. הוא ירד ממרום ונהיה משרת לחול. הוא שרת אותנו בכך שהפך את עצמו להיות כפרה, קורבן שסיפק לנו סליחה על חטאים וחיים אמיתיים. הוא לימד אותנו כי אם אנחנו רוצים להיות חלק ממלכות אלוהים, עלינו להשפיל את עצמנו ולהיות עניי רוח. ישוע בא כדי לשרת, לרפא ולהושיע, אף על פי שחווה דחייה, רדיפות וחוסר אמונה. גם אנחנו, כשאנחנו מתקשים לחיות את החיים האלה, סובלים ונאנחים, כשזה מרגיש שכל העולם נגדנו, תמיד נוכל להישען על מה שישוע לימד והבטיח. אל תפחדו מן ההורגים את הגוף,
שאין ביכולתם להרוג את הנפש. ישוע ישוב בעתיד, אולי אפילו בקרוב, לכונן את מלכותו עלי אדמות. אבל לבינתיים, הוא רוצה למלוך בליבנו. שאול השליח נסקל באבנים, ספינתו נטרפה, הוקה, נחלה בשלשלאות, נזרק לכלא, הולקה, סבל מרעב ומקור, נשדד, גדיו נגנבו ממנו, והקרובים אליו הפנו לו עורף. שאול נרדף וסבל הרבה, אבל הוא נאחז באמת חשובה, והיא שאם נשווה את החיים שלנו למלכות האלוהים הנצחית, הם בסך הכל טיפה בים. הן צרתנו הקלה של הרגע מכינה לנו כבוד עולמים גדול ורב עד מאוד. ואין אנו צופים אל הדברים הנראים, אלא אל אשר אינם נראים. כי הדברים הנראים לשעה הם, אבל הבלתי נראים לעולמים. התקווה שלנו היא לא בעולם הזה, אלא במלכות השמיים הנצחית. ובינתיים, אלוהים השאיר אותנו פה כדי לאהוב ולשרת. אנחנו מיישמים את מלכות אלוהים לא על ידי תקסים, הלכות ומנהגים חיצוניים. אורך הפאות שלך ומה שאתה כן אוכל או לא אוכל, זה לא ממש מה שמעניין את אלוהים. כי מלכות אלוהים אינה אכילה ושתייה, אלא צדק ושלום ושמחה ברוח הקודש. התכלית שמניעה את חייו של מי שהולך אחרי המשיח היא גם לא להרבות בנכסים, לקבל אהדה וכבוד עצמי, או להרוויח המון כסף. מי שבונה את חייו בישוע המשיח, גם אם פה בעולם יפסיד את הכל, יהיה לו את הכל. חיי נצח. אתה יכול להיות ממורמר, עצבני וכועס כל הזמן, אבל ישוע בא לשחרר אותנו לחופשי. ויותר מכל, הוא בא לשחרר אותנו מעצמנו, מהטבע החוטא שלנו, שמשפיע לנו על הדרך בה אנחנו חושבים וחיים. הוא בא לתת לנו חיים חדשים. אני באתי כדי שיהיו להם חיים, ובשפע שיהיו להם. במלכות אלוהים, זה לא שאתה חייב להעניק לאחרים, אלא אתה מקבל את הזכות להעניק לאחרים. זה לא שאתה חייב לאהוב את כולם, אתה מקבל את הפריבילגיה לאהוב את כולם. זה לא שאתה חייב לסלוח לכולם, אתה זוכה לסלוח לכולם. אז לסיכום, הלך הרוח הזה הוא גם אשר אפיין את חייהם של המשיחיים הראשונים. למען האמת, בשנת 130 לספירה, יווני אחד בשם מטטס ניסה להסביר לידידו, יווני אחר בשם דיאגנוטס, מי הם אותם המשיחים. אומר לך מדוע המשיחיות מתפשטת כל כך מהר. המשיחים עסוקים על הארץ, אך האזרחות שלהם היא בשמיים. הם חיים בארצותיהם, אך כמו זרים. כל ארץ זרה להם היא כמו ארץ מוצא, וכל ארץ מוצא להם היא כארץ זרה. הם מתחתנים ומביאים ילדים, אבל לא הורגים תינוקות בלתי רצויים. הם חולקים שולחן עם כל אחד, אבל הם לא חולקים מיטה עם כל אחד. הם אוהבים את כולם, אך נרדפים על ידי כולם. הם עניים, אך הופכים רבים לעשירים. יש להם מעט, אבל יש להם המון. צוחקים עליהם, אך בתמורה הם מברכים. הם מחזירים טובה תחת רעה. הם שמחים גם כשהם מותקפים. גם עלינו לשאוף ליישם בצורה כזאת את מלכות אלוהים עלי אדמות.